מרוקו כולו שלוחים. שנחתס לחית, דסוואלג דימון שלמן, ושנחתס לחית. איך אומרים במרוקו את אני הולך הביתה? אני מסיר דר. ואיך אומרים בשלוחית? דכסט גדמית. קוראים לי חביב, איך אומרים במרוקאי? נני חביב. בשלוחית? שלוחית. במרוקאי? שמבוני חביב. איכף. אינזד. אגרד. יפשן, אידודן, איבובן, אדיש, טימית, אגזים, אגזים, אידרן, איפדן, אידודן נידרן, אחורה, תדאות, תמוני, אורזן, אלן, אלן, אירוסן, אגמו, אוכסן, תמרת, למשל איבובן, ויאקוס, אצל אישה, אומרים לו תחנה, ויציל גבר אומרים לו אגזים. יש מקומות שאומרים לו אגזים, ויש מקומות שאומרים לו אבלו. והחזה של האישה איך אומרים? איבובן, שדיים. ובין הגבר החזה? גם כן. פרה, אלבגרה, תפונסט. עיזה, אלמעזה, ולכלה. תרנגולת? כיבס, אנוגוד, ותנוגוד. אני כיבה. כיבסה, ונטועה, אנדיש דרי מונסלמן, אדסנטייה, الحوايج الناس ان سي الحوايج الناس وهيو نطنيم لانو اغروم نطنيم لانو اغو نطنيم لانو تمنت نطنيم لانو تمزين نطنيم لانو اردن نطنيم لانو امزغور نطنيم لانو ليلى دياغا דרך כאן אגרום, דרך כאן תמזן, דרך כאן ארדן, דרך כאן המסגור, דרך כאן המה, אין לנו, היו לנדרסנו, לחיול נותנים לנו, היו נותנים לנו, לחיול, מה התתאוריול, מה...